ההרצאה היום היא החלק השני בעצם של הרצאה שכבר את חלקה הראשון שמעתם, על היהודים, המושבות היהודיות במצרים בעת העתיקה, במצרים העתיקה. ההרצאה הקודמת עסקה במושבה היהודית באייב, אלפנטינה, שם גם הוקם מקדש ליהו מהמאה השביעית לפני הספירה, שהוא פעל עד תחילת המאה הרביעית לפני הספירה, זה היה, הוא עבד, אם ככה הוא היה במקביל לשלהי תקופת בית ראשון ולתחילת תקופת בית שני. היום אנחנו נדבר על הקהילה יהודית יותר מאוחרת, שישבה באזור אלכסנדריה, הלניסטית, בתקופה הלניסטית, תקופת שושלת פטולומי, פטולומי אנחנו קוראים לו שושלת בית תלמי, וגם הקהילה הזאת הקימה איזשהו מקדש אלטרנטיבי למקדש בירושלים, במקום שנקרא לאונטופוליס, כיום הוא נקרא על ידי המצרבים, תל אל יהודיה. ובכן, המצרים הקדמונים היו עם שוקט ובוטח, מצד אחד ארצם הייתה מוגנת מבחינה טופוגרפית, מצד השני, העם עצמו היה טולרנטי לקבל שלטון של עם אחר, אבל שלא, בגבד שלא יפגעו בו בדתו ובאמונתו, בפולחנו, אם כך הם היו מוכנים לקבל ולהתמסר די בקלות. ולכן אפשר לראות כי לא אחת השתלטו אומות שהגיעו מחוץ למצרים על מצרים, וקיבלו על עצמם, נכסו לעצמם שושלות פרעוניות, הם קיבלו עליהם את הדת ואת הפולחן, ולכן שרדו גם לאורך זמן, והשתלבו היטב בתרבות המצרית. אנחנו ככה רואים, אנחנו מכירים שושלת נובית של כהי אור שהגיעו מהדרום, שושלת לובית שהגיעה מהמערב, ואפילו שושלת שמית שהגיעה מאזור קנען, תקופת החיקסוסים, וכמובן היו פה, שלטו עליהם גם בתקופות מסוימות, גם האשורים וגם הפרסים. בשנת 332 לפני הספירה, אלכסנדר הגדול כבש את מצרים, והוא הפך להיות ממש פרעו. הנה אפשר כאן לראות בתמונה שנמצאת במקדש, סצנה שנמצא ב... של האל חורוס מברך את אלכסנדר הגדול, סצנה שנמצאת במקדש בלוקסור, תראו עוד מעט עוד כמה שקופיות מהמקום הזה, כאן רואים את האל חורוס, והוא מברך את אלכסנדר שעומד כאן מצד ימין. כאן בתחריטים הללו אפשר לראות את המלכתו של אלכסנדר, וכאן מצד ימין אלכסנדר מגיש לאל המון, מגיש לו מנחה, ומצד ימין אתם רואים כאן את הקרטוש, אותו קרטוש שהשם של אלכסנדר קרות עליו, חרות עליו, כן? ובכן, אלכסנדר הגיע למצרים ב-332, לא נשאר שם הרבה זמן, ואחריו נוסדה שושלת של 15 מלכים מבית תלמי. אפשר כאן לראות את הרשימה שלהם, של רשימת המלכים. מתלמי הראשון ועד קליאופטריה השביעית. מעניין מאוד שהנשים דווקא, מלכות, מלכות שהיו מאוד דומיננטיות ומאוד משמעותיות. קליאופטריה השנייה, שהייתה רעייתו של תלמי השישי, אפילו תקופה מסוימת, שלטה לבדה. בתלמי ה-12 היו לו שלוש נשים, הייתה לו קליאופטרה החמישית, קליאופטרה השישית, ולאחר מכן ברנינקי הרביעית, שהיא גם שלטה כמה שנים לבדה, כ3-4 שנים. וכמובן האחרונה שאתם כולכם מכירים אותה, קליאופטרה השביעית, שאותה אנחנו מכירים כמובן מהסרט קליאופטרה, כפי שאתם מכירים את זה. מלכי בית תלמי התחברו לפולחן המצרי,
נכסו לעצמם את גינוני המלכות המצרים והפכו ממש לפרעונים, לכל דבר ועניין. לא רק זה, הם גם בנו מקדשים עצומים לאלים המצרים על בסיס של מסורות קדומות. זאת אומרת, הם לא הביאו את התרבות ההלניסטית על שלל אליה למצרים, אלא הם פשוט התחברו אל התרבות המצרית שהייתה אז. כך אנחנו מכירים מקרוב את מקדש אדפו, כפי שאתם מכירים פה. המקדש הזה שהוא במצב הישמרות הטוב ביותר במצרים. המקדש הזה, אף שהחל להיבנות רק במאה השלישית לפני הספירה, הוא משמר מסורות קדומות עוד מתקופת הממלכה התיכונה, דהיינו תחילת האלף השני לפני הספירה. הכתובות הרבות שמופיעות על קירות המקדש היוו לחוקרי מצרים העתיקה חומר רב להבנת הפולחן, להבנת אופי התרבות המצרית. המקדש עצמו באדפו החל להיבנות כאמור בשנת 238 לפני הספירה על ידי תלמי השלישי, ובנייתו נמשכה כ-180 שנה. כל אחד ממלכי בית תלמי שבאו אחריו עד תלמי ה-12 הוסיף משהו למקדש. מקדש אדפו הוקדש לאל חורוס, בתמונה אפשר לראות את האל חורוס בדמות של בז, כפי שהוא תמיד מופיע, שהוא מוצב בכניסה למקדש, שהוא קם לכבודו. בעזרת הטקסטים הרבים שמופיעים על קירות המקדש, אפשר לשחזר היום את מבנה המקדשים המצריים, את הטקסים ומשמעותיהם, את שיטת האיור של המקדשים. למשל, על אחד הקירות, אני לא אכניס אתכם כרגע לכל המקדש הזה, מקדש יפהפה, אבל אחד הקירות מסופר אותו סיפור מיתולוגי על המאבק בין חורוס לסט אחיו. אותו מאבק שבו סט שלקח את אביו. דודו, נכון. סט הוא דודו של חורוס שהרג את אוזיריס אחיו, ביטר את גווייתו ל-14 חלקים ופיזר אותה, ואשתו איזיס אספה את החלקים וממנה הצליחה לקיים מגע ומהם נולד חורוס, והנה חורוס נוקם את נקמתו. סט מופיע כאן בסצנה הזאת בדמות של חזיר, אתם רואים אותו כאן למטה. לא רחוק מאדפו הוקם מקדש נוסף בקומומבו. מקדש זה שייף הוא בנוי על פי מסורת המקדשים המצריים, הוקדש לשני אלים, דבר שיוצא דופן בפולחן המצרי. המקדש היה סימטרי, כמו כל מקדשי מצרים, מחולק לשני חלקים שווים. מחציתו הדרומית הוקדושה לאל היאור סובק, לאל בדמות תנין, אתם רואים אותו כאן בתמונה, כן, שעליו את הסמל השמש רע בדמות תנין, וחורוס מצד שמאל, האל חורוס, לשניהם הוקדשו המקדשים הללו. ואותו אל חורוס היה אחראי בעצם על עונת ההצפה של הנילוס, שהיא העונה החשובה ביותר במצרים, שהיא בעצם העונה שהביאה את הגאות ואת ההצפה לשדות ולחקלאות. חלקו הצפוני של המקדש, כפי שאמרתי, הוקדש לאל חורוס. המקדש עצמו נבנה על ידי תלמי השישי, פילומטר, כך הוא נקרא, בסביבות אמצע המאה השנייה לפני הספירה, ויחד עם אשתו קליאופטרה השנייה, הנה אפשר כאן לראות אותה כפי שהיא נמצאת על תבליט במקדש עצמו. גם כאן, כמו באדפו, הכתובות על קירות המקדש מלמדות רבות על אופי התרבות והפולחן המצריים, ואני אזכיר כמה מהם. הנה אפשר כאן לראות בתמונה הזאת את לוח השנה המצרית. אני חושב שפעם דיברתי איתכם על לוח השנה המצרית. בכל מקרה, לוח השנה המצרי מבוסס של שלוש עונות, כל עונה היא בת 4 חודשים, וכל חודש בין 30 יום, ו10 ימים בכל של השבוע שבין 10 ימים. זאת אומרת, יש לנו 12 חודשים של 30 יום, 360 יום, הוסיף עוד 5 ימי חג בסוף, והרי לכם 365 ימים. נכון, חסר עוד רבע יום,
ואכן באמת אותו ראש שנה שנחוג, שבו התחיל הלוח, שזה היה הראשון לחודש תות, שהוא ראש השנה, כשהוא חל בזריחת, יום זריחת כוכב הסיריוס, כוכב הכלב, שזה היה הכוכב שביסר גם את תקופת ההצפה, הוא נקבע כראש השנה, אבל כפי שאתם יודעים, בגלל אותו חסר של רבע יום, כל ארבע שנים, ראש השנה זז ביום אחד קדימה, שמונה שנים ביומיים, וכך למעשה נוצר ב-1440 שנה סיבוב שלם של לוח השנה המצרי, עד אשר שוב האחד בחודש תות חל ביום זריחתו של כוכב הסיריוס. כתובת אחרת שנמצאת שם היא כתובת של הלוח הרפואי, אפשר לראות את הכתובות האלה שממש מציירים את הכלים שזה יזמל, אפשר פה לראות את המספריים כאן מצד שמאל, סיכות, מחתים שהיו באותה תקופה, ממש לוח רפואי שאנחנו מכירים את זה במקומות אחרים, וכמובן יש גם את כאן אנחנו רואים את הלוח הזה בצורה, תמונה קצת יותר רחבה, ויש כאן את התמונה הזאת שהיא תמונה די מפורסמת, שבו נראית האישה יולדת קורעת על האובניים, אנחנו מכירים את זה היטב, כאשר שפרה ופועה בספר שמות מיילדות את ילדי העבריים על האובניים, האובניים גם היו בעצם אותם אובניים שהאל תחות, אל החוכמה, שהוא בעצם, האל חנון, סליחה, שהוא ילד בעצם את האנושות על האובניים. אם כן, השושלת התלמית ההלניסטית שרדה כ-300 שנה, עד הכיבוש הרומאי. אחרונת מלכי מצרים מוכרת לנו היטב לכולנו, היא קליאופטרה הגדולה, אותה גילמה, מי אם לא אחרת, השחקנית אליזבת טיילור, בסרט הבלתי נשכח, ואתם בטח מכירים גם את הדמות הזאת, זאת תהיה קליאופטרה החדשה, והפעם היא קליאופטרה שלנו, כן, גל גדות שהיא הולכת להיות השחקנית של קליאופטרה החדשה, למרות הביקורות שמושמעות מהצד המצרי. אגב, הראיתי לכם את שני המקדשים הללו של אדפו ושל קומומבו, שניהם נמצאים בין בתווך, בין לוקסור לבין אסואן, ובטיולים של איילה... היינו שם. הייתם שם, נכון. אבל מי שלא היה בטיולים של איילה שאנחנו עושים, אנחנו מגיעים לשם בשייט, מהנה על הנילוס, ארבע ימי שייט, מלוקסור לאסואן. אלכסנדר הגדול, כאמור, הגיע למצרים, כבש אותה כמעט ללא קרב בשנת 332 לפני הספירה. המצרים לא חיבבו במיוחד את הפרסים ששלטו במצרים, הם לא השתלבו במסורת המצרית, והיוו נטע זר במקום. לכן אלכסנדר התקבל די בברכה. המצרים נמרו על הכוח החדש, במיוחד לאור נטייתו של אלכסנדר לסובלנות דתית, שסייעה לו רבות ברכישת בעלי ברית על פני אויבים. מצרים באותה תקופה הייתה ירוקה, עשירה, מפותחת, כשנפלה ידי אלכסנדר הייתה ארץ זו למקור ההכנסה העיקרי, הגדול ביותר שלו. התבואה שגשגה, הודות להצפותיו השנתיות של הנילוס. הוא לא נשאר שם תקופה ארוכה, היה עליו להמשיך את משימתו לכבוש את העולם הגדול, ששם הוא גם איבד את חייו אחרי כמה שנים, ולאחר מותו נחלקה האימפריה היוונית לשניים. בתקופת שלטונו של תלמי הראשון, הפכה אלכסנדריה לעיר מפוארת, לעיר גדולה ומפוארת. במהלך מלחמת הדיאדוכים, לאחר מותו של אלכסנדר מוקדון, בין שני חלקי האימפריה היוונית, קרת ברית אותו תלמי הראשון עם סלבקוס הראשון, ולפי הברית שהם חתמו, במשך כמאה שנה שלטה בית תלמי גם על שטחי ארץ ישראל.
עד שהיא נכבשה בסופו של דבר על ידי הממלכה הסלוקית. התקופה הזאת הייתה גם שיאה של אגירת יהודים מיהודה לאלכסנדריה. ובתקופה הזאת תלמי השני, תלמי פילדלפוס, נתן את הסכמתו לפרויקט האדיר של תרגום התורה ליוונית, תרגום השבעים, ספטואגינטה, פרויקט אדיר, והגירה הזאת הייתה בעידודם של מלכי השושלת ההלניסטית, שהם ראו ביהודים תוספת חשובה לתרבותם. אלכסנדריה נולדה מהים. אלכסנדר מוקדון הגדול שעל שמו נקראת העיר, זו הייתה תחילתה של תקופה, בעצם זו היא קבעה בעצם את תחילתה של התקופה ההלניסטית. באלכסנדריה ביקש אלכסנדר הגדול ליישם את רעיונות על כינונה של תרבות הלניסטית כמרקם המשלב בין התרבות היוונית לבין תרבות המזרח. האמת היא שהוא הצליח על כך טוב היטב גם ביהודה. אנחנו זוכרים היטב את תקופת ההתייוונות ביהודה. העיר עצמה, כפי שאתם רואים אותה, בתכנון הראשוני שלה בנויה כמו ניו יורק, שדרות וכבישים בצורה ממש סימטרית, שדרות ורחובות. היא נבנתה על עיירה בשם רקוטיס, ומאז יסודה היא בעצם הייתה עיר נמל. עיר עם נמל כפול בשני צידיו של המזח, שנבנה לפני 2300 שנה, וחיבר את האי, את העיר אל האי פארוס שנמצא כאן, כן? בקצהו של האי פארוס, כאן בנקודה הזאת, הוקם המגדלור של אלכסנדריה, שנודע אחר כך כאחד משיבת פלאי תבל. אלכסנדר מוקדון, שמת ביותו בן 33, לא זכה לראות במלוא תפארתה את העיר שנקראת על שמו. יש אומרים אגב שהוא קבור באלכסנדריה, זה כבר נשאיר לאינדיאנה ג'ונס את השמועות הללו. העיר הייתה כרך מפואר עם בנייני ענק מרשימים, והנודע בבניינים הייתה, או היה הספרייה הגדולה, שהכילה אלפי כתבי יד ומגילות, בהם כמובן גם תרגום השבעים, שהיה תרגום התנ"ך ליוונית, שנעשה שם. הספרייה הגדולה של אלכסנדריה הייתה בעת העתיקה הספרייה הגדולה והמפורסמת בעולם, בבירת מצרים התלמית. מניחים כי היא נוסדה בסביבות שנת 295 לפני הספירה, תחת שלטונו של תלמי הראשון, וישנם חופרים שטוענים שהספרייה החסנה בשיאה בין 400 אלף ל-700 אלף מגילות פפירוס, ובתוכם עותקים של חלק גדול מהתרבות היוונית הקדומה. חזון הספרייה היה להשיג את כל כתבי העולם ההלניסטי ואף מעבר לכך, והרצון הזה היווה בין היתר את הרקע לסיפור יצירת תרגום השבעים לתורה, שמתואר בפירוט באיגרת אריסטאס, אבל הספרייה הזאת לא שרדה, היא נשרפה, וכך בל קץ קיצה של אחת מאושיות התרבות הגדולות של התקופה הקדומה. אחת מהדעות לגבי שריפתה של הספרייה היא שבשנים 48-47 לפני הספירה, יוליוס קיסר, יחד עם כוח רומאי, הגן על מתחם הארמון במרכז העיר כנגד כוחותיו של תלמי ה-13, כחלק מהלחימה הציתו כוחותיו של יוליוס את הספינות המצריות, ולדעת חוקרים מסוימים דבר זה גרם לאש להתפשט מהנמל למוזיאון הסמוך, וכך גם חרב אוסף הספרים של הספרייה, וזה היה מהאסונות התרבותיים הגדולים ביותר של האנושות. ב-16 באוקטובר 2002, ספריית אלכסנדריה קמה לתחייה. נחנך מבנה מפואר שהוקם במימונו של אונסקו, ממשלת מצרים ותורמים רבים שתרמו לצורך העניין הזה, ומטרת הפרויקט היה לשחזר את תפקידי הספרייה המקוריים ולשמש מוקד ידע למצרים
המזרח התיכון והעולם כולו. המבנה הזה בנוי, כפי שאתם רואים, בצורת אמפיתיאטרון שעולה מגובה של 15 מטר מתחת לפני הים ועד ל-35 מטרים מעליו. עשרות חדרי עבודה מיועדים לחוקרים שיוכלו לזכור אותם לתקופות משתנות. היכל הקריאה מצויד במחשבים, בשולחנות מוארים, בכיסאות נוחים, במיוחד, בעיקר במערכת מיזוג אוויר משוכללת. עד כה אספה הספרייה הזאת 200 אלף ספרים, והמטרה היא לצבור כ-8 מיליון ספרים, כתבי יד וכתבים וכתבים עתיקים. הדבר שתרם להקמתה וגדולתה של הספרייה באלכסנדריה היה האופי המשכיל של שליטי מצרים התלמית. תלמי הראשון היה בין היתר היסטוריון וסופר, תלמי השני היה גם זואולוג, תלמי השלישי היה פטרון של שירה, ותלמי החמישי היה סופר וכותב בחזאות. אין ספק שהנטיות האקדמיות והספרותיות של השליטים התלמיים תרמו להקצאת משאבים רבים לטובת הספרייה, מה גם שראשי הספרייה לדורותיהם שימשו בדרך כלל גם כמורים לילדי המלכים. זאת אומרת, היה שם בית ספר לילדי מלכים, לא רק של המצרים, אלא מכל התרבויות שמסביב. וגם הדור הבא של המלוכה נשאר קרוב לעולם ההשכלה והמשיך להשקיע בספרייה. באלכסנדריה ההלניסטית הייתה קהילה יהודית עשירה, תוססת, תרבותית, שתחילתה בהגירה בזמנים קדומים. מנהיגים יהודים כמו ירמיהו הנביא נהגו לרדת למצרים מסיבות שונות. מצרים משכה מאגרים מארצות שונות, ומקומם של היהודים לא נפקד. סיבות רבות הביאו לכך, אותם לשם, חלקם הגיעו בגלל צפיפות האוכלוסיים ביהודה, אחרים בשל הפיתוי הכלכלי של עמק הנילוס, אבל היו גם כאלה שהגיעו לשם בעל כורחם כעבדים. חוקרים מעריכים כי בתקופה, אני קראתי את זה באיזשהו מקום, אני לא בטוח שזה נכון, מעריכים כי בתקופה ההלניסטית היו במצרים כמיליון יהודים, שהיוו כ-15% מכלל האוכלוסייה. באותם השנים הופיע התרגום ה-70, שהיה ראשיתו של תהליך שכלל הכרה והערכה בקיום הקהילה. מאוחר יותר, במאה הראשונה לספירה, חי בעיר פילון האלכסנדרוני, שמו היה ידידיה, אחד מגדולי הפילוסופים היהודים. פילון כתב ספרים רבים ביוונית, ובהם פיתח רעיונות שנפוצו מאוחר יותר בקרב הפילוסופים והמקובלים היהודים. ומכאן אנחנו מגיעים אל הקהילה עצמה ואל מקדש שהם הקימו, מקדש חוניו. בתקופה ההלניסטית, בין השנים 301 ל-198, כפי שאמרתי, הייתה ארץ ישראל תחת שלטון בית תלמי המצרי. ואחר כך עברה לשלטון בית סלבקוס, שישבו בסוריה, שבימה, בתקופתו, גם הייתה מלחמת החשמונאים. המאבק שהיה בין שני חלקי האימפריה ההלניסטית, בית תלמי ובית סלבקוס, גרם לפילוג בעם היהודי. חלק תמכו בתלמיים וחלק תרמו בסלוקים. כאשר כבשו הסלוקים את ארץ ישראל בשנת 198 לפני הספירה, עורר הדבר דאגה בקרב תומכי בית תלמי. במקדש בירושלים, הכהונה הגדולה הייתה עדיין כהודת בית צדוק, וחוניו השלישי היה הכהן הגדול. חוניו השלישי היה בנו של שמעון הצדיק, וכאשר אנטיוכוס אפיפנס, אנטיוכוס הרשע, מחנוכה, כבש את יהודה, הוא הדיח את חוניו מהכהונה הגדולה, ואחר כך גם דאג לרצוח אותו. בנו חוניו רביעי ברח למצרים
עם קבוצה של לוחמים שהצטרפה אליו, ותלמי השישי קיבל אותו בברכה, ונתן לו, תלמי השישי פילומטור, ונתן לו את הרישיון לבנות מקדש במקום שנקרא לאונוטופולוס. לאונוטופולוס. תלמי השישי, פילומטור, נתן לחוליו את הרישיון בעת שאנטיוכוס אפיפנס, אויבו, הטיל גזרות קשות על יהודה, והוא עשה זאת מתוך כוונה לחזק את התנגדותם ולעורר הגירה למצרים. הוא הקצה לחוליו שטח אדמה עצום בדרום אזור הדלטה, מקום כפי שאמרתי שנקרא לאונוטופוליס, כ-30 קילומטר צפונית להליופוליס, שהיא כעיר של ימינו. תלמי העמיד לרשותו קרקעות פוריים שהיה בהכנסותיהם כדי לספק קורבנות יום יום למקדש ולחסות את כל הוצאותיו ולפרנס את הכהנים והלוויים וכל חסידיו שירדו עמו ממצרים. כאשר פרץ המשבר הגדול סביב המקדש בירושלים שעורר את מתתיהו ובניו החשמונאים לצאת למרד נגד השליטים הסלוקים, החליט חוניו לעשות מעשה. הוא הקים מקדש לאל יהו במצרים, מקדש שיהיה אלטרנטיבה למקדש בירושלים שתומה. אף על פי שההלכה אסרה על בניית מקדשים מחוץ לירושלים, הם ראו בדברי הנביא ישעיהו, אסמכת לבניית המקדש, כך ניבא ישעיהו בנבואתו, ביום ההוא יהיה מזבח לאדוני בתוך ארץ מצרים, ומצבה אצל גבולה לאדוני. כאן, אדמת נחר, כך החליט, יוכל למלא את התפקיד שנמנע ממנו לכאורה, היה בכך עירור על מרכזיותו ובלעדתיו של המקדש בירושלים, אך לא כך נתפסו פני הדברים. המקדש היהודי שנבנה לאחר שיצא תרגום השנים ולפני הופעתו של פילון היה בעצם מקדש מקומי, צעד נוסף בהתפתחות הקהילה היהודית באלכסנדריה. בניית המקדש התכוונה לפתור את בעיית ההתמודדות התרבותית של היהודים עם החברה המצרית שבקרבה הם חיו, אשר מקדשים מפוארים ומדהימים היו חלק מאורח חייה. קיומו של המקדש לא פגע בזיקה של יהודי מצרים למקדש בירושלים, להפך, הוא שימר את האמונה ומנע התפתחות של זיקה יהודית למקדשים אליליים שצמחו לרוב. אבל למרות זאת, שני אלה שהשאירו לנו באמת את הכתובות ואת הסיפורים על אותו מקדש, שזה היה יוסף בן מתתיהו, יוספוס פלביוס ופילון, לא התייחסו בצורה רצינית למקדש הזה ולא פיירו אותו. הארכיאולוג הנודע, פינדרס פיטרי, אבי הסטטיגרפיה ויש אומרים גם אבי הארכיאולוגיה המקראית. אגב, הוא נפטר בשנת 1942 בירושלים. הוא חפר בירושלים, חפר הרבה מצרים וגם בארץ, וכאשר הוא נפטר, גופתו נקברה לרגלי הר ציון שם, בקבר בבית הקברות הנוצרי שנמצא שם, ללא ראשו. את הראש הוא שלח בקופסה על מנת שישמר בלונדון, וזה סיפור מעניין, כי הוא חשב שהוא ראה את עצמו כגאון, והוא חשב שאפשר יהיה לו להפיק ממוחו כשיגיע הזמן. בכל אופן, אותו פילדר פיטרי חפר במקום שנקרא על ידי הערבים תל אל יהודיה, התל של היהודים. והוא מצא כי אכן מדובר באתר הידוע לנו מכתבי יוסף בן מתתיהו, ארץ חוניו, כך נקרא המקום. מעט מאוד נותר מהמקדש, אבל פיטרי משוכנע כי מדובר אכן במקדש חוניו, וזו גם הדעה המקובלת כיום במחקר. הערבים
קוראים למקום תל אל יהודיה, כפי שאמרתי, ובחפירותיו של פיטרי הוא מצא יישוב בתקופת החיקסוס. החיקסוס אלו אותם שמים שדיברתי עליהם, שהם הקימו שושלת מצרית במצרים. אתם רואים פה, הם אגב, אם כאן באזור הזה, כאן נמצא המקדש, זה המקדש, כן? אז מה נגיע אליו, אם כאן על המפה אפשר לראות את המקדש, אז כאן זה היה אזור החיקסוסים, כאן היה בית הקברות היהודי, עוד מעט נדבר עליו, וכאן הייתה העיר או המושבה היהודית שהייתה. הוא נמצא שם גם כן ארמון מתקופתו של רמסס השני, וכן את שרידי המושבה היהודית שהייתה שם, כאמור במאה השנייה לפני הספירה. האמת שכבר בסוף המאה ה-19, זיהה ארכיאולוג, אג'יפטולוג וחוקר מקרא שוויצרי בשם אדוארד נביל בחפירותיו במקום קברים יהודיים בתל אל יהודיה. הקברים שמצא נביל נבנו בדומה, באופן דומה למערות הקבורה המוכרות מארץ ישראל. הכתובות שנמצאו בקברים אלו נחרטו ביוונית על גבי לוחות פשוטים בלא כל קישוט, והזיהוי של הקברים כיהודים התבסס בעיקר על ריבוי השמות המקראיים בכתובות הללו, וגם בשם האתר תל היהודים. בין הכתובות נמצאה גם כתובת אחת שמזכירה במפורש את ארץ חוניו. חוניו בנה את המקדש על תל בצורה של מבצר. בסרטוט אפשר לראות את התל, זה התל, כשהוא מוקף בחומה בצורה כולו מסביב. ועליו גם שרידי המבנה, עם שביל הגישה, זה שביל הגישה מצד מערב, צפון זה כאן, מצד מערב שביל הגישה אל המקום. על פי שחזור המבנה אפשר לראות שמדובר ממש במבצר, מגדל שמירה עצום, כפי שאתם רואים אותו פה, מגדל שמירה וחומות קבועות. החומות והמקדש נבנו מאבנים גדולות שנמצאו באתר כנראה, אספו אותם מתקופת החיקסוסים וגם התקופה הרמססית. המקדש עצמו נבנה על תל שהיא גבעה מלאכותית שגובה בנקודה הגבוהה קצת פחות מ-25 מטר, ככל הנראה מתוך מטרה ליצור הדמיה למקדש בירושלים שהיה על גבעה ניסית, הר המוריה. התל היה מוקף חומה מסיבית גבוהה, בראש התל בצידו המערבי נבנה המקדש, פה. בקצהו הצפוני של המבנה, כן, נבנה המבצר, כן, שהיה בצורה של מרובע במידות של 15 מטר על 22 מטר. פיטרי משווה את המבצר הזה למבצר אנטוניה בירושלים, כפי שמתאר אותו יוספוס בספר בקדמוניות. שביל שעלה מאזור היישוב, מכיוון מערב, מגיע אל הכניסה הצפונית של המקדש, כאן. מגיע אל הכניסה הצפונית של המקדש, משם נכנסים לשתי חצרות, חצר אחת ואחריה חצר שנייה, ואז מגיעים אל המקדש. המקדש היה קטן מידות. יוספוס פלזיס, יוסף בן אנטיטאו, תיאר אותו כקטן ועני יותר מהמקדש בירושלים. ואומנם מידותיו הפנימיות היו כ-5 מטר רוחב על 16 מטר אורך. במידה מסוימת הם שיקפו את היחס של האורך לרוחב כפי שהיה במקדש שלמה. אין לנו פרטים כיצד נראה המקדש מבפנים, למעט בתיאוריו של יוספוס, שדיבר על כך שהמנורה שהייתה שם, הייתה שונה מזו של המקדש בירושלים, מכך שלא היה לה בסיס, ושהיא הייתה תלויה מהתקרה. לרגלי התל, בנקודה הזאת פחות או יותר, לרגלי התל נמצא שבר של עמוד שיש, שככל הנראה התגלגל מלמעלה, ולדעת פיטרי יכול ללמד שהיה אחד מעמודי שיש שהיו בכניסה למקדש. מעט מאוד מהממצאים נמצאו
במקום, חתיכת הגיל, קד אחד, היו גם עצמות של בעלי חיים, קשרים שהוקרבו שם, וגם אוסטרקון שעליו נמצא השם אברהם, כמו כן נמצאו מטבעות, כולם מתקופה פטולומית, תקופת התלמית הקצת יותר מאוחרת. מקדש חוניו עמד על מכונו עד שנת 73 לספירה. בשנת 73 לספירה שלח הקיסר אספסיאנוס איגרת אל מושל מצרים לופוס. אגב, אני לא ראיתי רק לכם, אבל כדאי לראות כאן באמת את השחזור, כפי ששחזר אותו פיטרי, של המקדש עצמו. הנה, אפשר כאן לראות את אותו מגדל מבצר, כאן היו שתי חצרות, אחת שתיים, והמקדש עצמו היה כאן בהמשך. וזה אותו שביל גישה שדיברנו בו. ובכן, בשנת 73 לספירה, שלח הקיסר אספסיאנוס איגרת אל מושל מצרים לופוס וציווה עליו להרוס את בית המקדש עקב הגעתם למצרים של פליטים סיקרים שהסיתו כנגד השלטון הרומאי וחששו שיהפוך למרכז דתי עולמי ליהודים. מקדש חוניו לפי תפיסת הרומאים עלול היה לשמש מוקד למרד היהודי נוסף. לאחר שנכשל המרד הראשון בארץ ישראל, לא רצו הרומאים להתמודד עם מרד גם במצרים, וכך, בתוך 3 שנים בלבד, נהרסו 2 מקדשים יהודים שנבנו שניהם בהשפעה הלניסטית, מקדש של אורדוס ומקדש של חוניו. אותה תרבות שתרמה להתאבותם, גרמה להריסתם, לאחר שנתפסו על ידי השלטונות כמי שמסכנים את קיומם, ותודה רבה לכם על ההזנה. אפשר לפתוח מיקרופונים, מי שרוצה. תודה רבה, דודי. כרגיל, מעניין. תודה. מי שרוצה יכול לפתוח מיקרופונים. דודי, שאלה. כן. שאלה. יש חפיפה בזמן בין המקדש הזה למקדש בייב? לא, לא. ממש לא. המקדש בייב, אמרנו שהוא פעל מאמצע המאה השביעית לפני הספירה, ועד תחילת המאה הרביעית לפני הספירה. זאת אומרת, אנחנו יש לנו, ידוע לנו שבשנת הפפירוס האחרון משנת 399, ואנחנו יודעים שב-350 מקדש חנום שהיה שם כבר השתלט על השטח, כך שלא היה כבר מקדש שם. והמקדש הזה נבנה כ-200 שנה יותר מאוחר. אוקיי. הטיול הבא נבקר בו. אין הרבה מה לראות שם, ממש לא. אין גם סיורים לשם ולא נותנים להגיע לשם. המצרים לא אוהבים, מי שביקר איתי גם באלפנטינה, בייב, במקום, יודע וראה שאין שום זכר בתיעוד למקדש יהודה שיהוש היה שם. שום זכר. ואם אתה לא יודע ולא מכיר את המקום, אתה לא יכול לדעת. זה מצרים, אין מה לעשות. שלום קר. יותר טוב ממלחמה חמה. זה נכון.